יש חלומות שהולכים איתנו עוד מהילדות. ויש את אלו שאספנו לאורך הדרך. כאלה שכבר הגשמנו, וכאלה המחכים שנגשים אותם בעתיד. ואם אפשר, לחיות את החלום ועדיין להמשיך לחלום. אחימאיר, לעבוד מ-9 עד 5. לגור ב-5 עד 9. באזור הכי מבוקש בלב ליבה של רמת אביב ג' האהובה, קם פרויקט שתוכנן בקפידה עם המון מחשבה על החוויה האורבנית של דייריו עד לפרטים הקטנים ביותר. מבחירת העצים והצמחייה בגינה הקהילתית ועד בניית חדר קריאה ובית עץ בגינת הבניין. אקרו ובית וגג מזמינות אתכם לחיות את החלום וליהנות מחוויית מגורים ברמה אחרת, עם לובי מזמין ויוקרתי ודירות מעוצבות בסטנדרט בנייה גבוה ביותר. חללים רחבים ומזמינים, עיצוב פתוח ומודרני, המאפשר נוחות ונינוחות לאורך שנים רבות. נוף מדהים ובריזה המגיעה ישירות מהים. בפרויקט ממתינות לכם מגוון דירות, 2, 4 ו5 חדרים ופנטהאוסים. אקרו נדל"ן ובית וגג, אחימאיר 5 עד 9.